מקיים יחסי מין. זה הכוסית שמחכה אותך הרבה יותר טובה ממך, רואי. תדלק אותה? כן, הנה, קח. נתת לי, אחי. אחי, אני שמחכה אותך כוסית. תימנים זה כמו פיתות בסוף היום בשוק מחנה יהודה, אומרים לך 20 פיתות ב-10, בינינו. אין לך מה לעשות עם 20 פיתות, אבל 10 שקל אתה לא קונה, אחרי 3 ימים אתה פותח את הפריזר, פותח את החלון. יונים, שכנים לא אמרו לך שלום, סממיות. סממיות לא אמרו לך שלום. אז תבואו, מיד צחוק. אתה מכיר את האיש שמחכה אותך? רגע, צילמת וידאו נראה לי. מה המספר טלפון שלך? ראיתי. לא יודע, אני מואר בה. תמר פורן, נראו, תפל פה בפייסבוק, אבל אני בא איזה 17. מה זה משנה, אחי? סממית. סממיות שלו אמרו לך שלום. לא יודע. הוא מוכר לי, הוא מוכר לי ואני לא יודע מי זה. הוא עשה, יש לנו וידאו, אפשר לעלות לרדיו, לפייסבוק. יאללה, שרי. חבר'ה, יאללה, ממשיכים. חבל על הזמן. בואו לידי.